בהגיעי לגיל מצוות, רוצה אני להודות להוריי היקרים שהביאו לי עד הלום. תגידי, הוא לא קצת גדול לבר מצווה? רצו לחגוג לו בגיל 13, אבל לא רצו לשבור את החיסכון לפני הזמן. יודעת איזה כנס משלמים על זה? חבל שהם לא שמעו על מגדל גמל להשקעה. מגדל? מגדל. הם לא היו משלמים כנס. ולסיום, אני רוצה להודות למפה שלי יקי, שהוציא אותי לאפטר לכבוד הבר מצווה שלי. עד מתי נובמבר 16! למה לדחות את החיים עד שהכסף ישתחרר? תכירו את מגדל גמל להשקעה, קופת הגמל שמאפשרת לכם למשוך את הכסף בכל זמן שתרצו ובלי כנסות, גם בחיסכון.